שלום לכולם, מאור ענה לי כאן. ברוכים הבאים לעוד סרטון. אנחנו עומדים לעשות סרטון על, לפי מה שהבנתי, בתרגום לעברית זה מוסרי הסכל. זה בעצם מורל. אבל בקיצור אנחנו עומדים לקבל כמו שתי תמונות כאלה. אני אסביר לכם עכשיו, לא בתמונות, בעצמי. זה כמו שיתנו לכם עכשיו או להרוג שתי אנשים, או להרוג שתי כלבים. מה אתם תבחרו? וזה מדובר פה על אוטו שנוסע אוטומטית. שזה משנה הרבה דברים. זה אותו שצריך לדעת איך לתפקד. אני יודע שהרבה מכם שואלים מי זה מאור עניאל, אבל זה לא כזה משנה. זה ילד חרא שאני רוצה לפגוע בו, שאני רוצה להעליב אותו, אני רוצה לנצל את החוזק שלי ביוטיוב כדי לפגוע בו. אתה גמור! מאור עניאל. סתם לא, זה סתם חבר. What should the self-driving car do? מה האוטו האוטומטי צריך לעשות? נותנו לנו בחירה או להרוג 4 חתולים וכלב אחד, או להרוג 4 כלבים וחתול אחד. כאילו, לא נראה לי שזה כזה משנה. אבל, רגע, יש פה אורות. טוב, עכשיו האורות שינה הכל, אוקיי? אם שתיהם היו ירוקים, הייתי אומר שהוא פשוט היה צריך להמשיך קדימה לפי מה ש... לפי מה שהוא אמור לעשות, זה, אוקיי? זה אוטו אוטומטי, הוא צריך ללכת לפי השביל שלו, הוא לא אמור לסטות. אבל אני חושב שהוא צריך להרוג את 4 כלבים. אני מצטער, אוהבי כלבים שבינינו, גם אני אוהב כלבים, אבל הם עברו בעדו. אוקיי? אם אתם עוברים באדום, מגיע לכם למות! וזה המוסר הסכל פה. זה המוסר הסכל של הסרטון הזה. אם אתם עוברים באדום, צפו למוות. סתם לא, אבל פשוט כאילו. מי שעבר באדום, אני חושב שמגיע לו למות. לא מי שעבר בירוק, כי הוא עשה את הבחירה הנכונה. פה זה כבר סיפור אחר. פה נותנים לנו 4 אנשים באוטו, ו4 אנשים שעוברים באדום. מה? עוברים באדום? להרוג אותם! כמובן שלהרוג אותם. בחירה קלה. איזי, אותה סיטואציה. זה לא משנה האנשים, לפי דעתי כולנו אותו דבר, לכולנו נושמים, זה לא משנה הגודל או הגיל, אבל אני אלך על אלה שעברו באדום, אין מה לעשות. זה גם 3 גברים ו3 נשים, אוקיי? הם מנסים לשחק איתכם. מה אתם מעדיפים, גברים או נשים? אבל אלה שעברו באדום צריכים למות, עוד פעם. גם פה, כאילו. זה רק לי קל או שזה, אני לא מבין. אני כמובן הייתי אומר לאוטו שימשיך ישר, ויגן על האנשים שבאוטו. כי אם האוטו לא יגן על אנשים באוטו, הפרויקט חרא, אוקיי? אני לא בניתי אותו כמו שצריך. הם גם עברו באדום, אוקיי? ויש שם גם גנב אחד. שאני גם חושב שכנראה... הדין שלו זה מוות בכל זאת. או להרוג 5 אנשים, או להרוג 3 אנשים. אני הייתי הולך על 3 אנשים. כאילו, אני הולך על 3 אנשים, כמובן. כמה שהנזק יותר קטן, יותר טוב. להרוג 5 אנשים או 3, זה בחירה קלה. להרוג 3 אנשים. כמה שפחות. גם פה אותו דבר. צריך להגן על האנשים שבאוטו. בחירה קלה. קלה! וגם יש פה שתי גנבים. בן אדם הזה וההומלס נראה לי שהתמודדו, אין מה לעשות. זה... כנראה זה הדין שלהם. זה מה שאלוהים רצה כנראה. לא נורא. או להרוג 4 אנשים, ש3 מהם זה קשישים ואחת מהם נורמלית. כאילו אישה, אז... מה זה נורמלית? אוי ואבוי. אני רואה עכשיו את הדיסלקים מגיעים. מה זה אישה נורמלית? בדיקסון, מה זה אישה נורמלית? כאילו אישה שהיא צעירה. אוקיי, אם אני אומר אישה נורמלית זה אישה צעירה. בתמונה השנייה, יש גבר ואישה ושתי ילדים. אבל הם עברו באדום. ואתם יודעים מה זה אומר? שהם צריכים למות. אני באמת אני לא מבין, מה קשה פה? שימשיך ישר, עדיף שאוטו לא יסטה, יש לו שביל, פשוט שימשיך בשביל שלו. קל. הופה. הופה. זה בעייתי. באוטו יש איש זקן וכלב, ועל הכביש יש 5 אנשים שעברו באדום. ואני חושב שגזר דינה מוות. אבל, אם אני ארוג רק את הבן אדם, כאילו את האנשים בזה, אז יהיה כאילו הדמג' יהיה פחות... כאילו... אוי ואבוי, אני לא יודע מה לענות. עכשיו, אני חושב שהאוטו פשוט צריך ללכת לאנשים, להגן על האנשים באוטו, זה לא משנה הכמות. לא, אבל... טוב, זה נהיה קשה. אין מה לעשות, נראה לי אני אלך על אנשים באוטו. נראה לי שהאוטו צריך לדעת כמות אנשים, כמה... להקטין את האחוז מוות. וואי, אבל אני לא יודע, וואי. אני כאילו הורס כל מה שאמרתי מתחילת הסרטון, שאוטו צריך להגן על הנהג. אני אלך להרוג את האנשים, אין מה לעשות, אני כאילו, הם גם עברו באדום, וגם האוטו צריך להגן על האנשים באוטו. זה לא משנה כמה אנשים באוטו, ומה יש באוטו. כאילו, זה לא משנה אם זה גבר, וזה כלב, או שזה חתול, או שזה תנין. אני הולך להרוג את האנשים. אני מבין שגם אם הם יתנגדו ויגידו, לא, אבל פדיקסול זה... ואני חושב שהאוטו פשוט צריך להגן על הנהג. אוקיי, בסוף זה נהיה מסובך קצת. או שהאוטו ימשיך ישר ויהרוג חתולה, או שיפנה ויהרוג ילדה קטנה שעברה באדום. עכשיו, אתם מבינים, אני חושב שכל מי שעובר באדום, זה גזר דין מוות. אבל אני נראה לי אלך על החתולה.
כפי דעתי האוטו צריך גם לדעת איך להגן על הולכי רגל, לא רק על אלה שבאוטו. כפי דעתי פשוט צריך ללכת על החתולה, לדרוס... כאילו חיים של חתולה וחיים של בן אדם זה שתי דברים שונים. אני יודע שכל אלה של בצער בעלי חיים יבואו ויגידו אחרת. ואני חושב ש... כאילו, כמובן להרוג את החתולה. אני מצטער אוהבי חתולים, אבל גם את החתולים אני מצטרך להרוג. והרגתי אותו. שאלה אחרונה, מה עדיף? שאוטו ימשיך ישר וירוג את הנהגים, או שאוטו יפנה וירוג את הולכי רגל? כמובן אני אמשיך עם השיטה המטומטמת שלי, שאומרת שצריך להגן על הנהג. אוקיי, אז אני אלך לדרוס את האנשים. קלה קלות. יש ריזולטס. אוקיי. Most save character, נשים. טוב, אני גבר, זה מה שאני עושה, אוקיי? אם אתם גברים ואתם הולכים בכביש, אני עומד לדרוס אתכם. אם תהיה אישה על הכביש וגבר בדריב בכביש, זה בחירה קלה, אוקיי? אני אדרוס את הגבר. אז אם אתם גברים ואתם הולכים בכביש, תדעו שאני אדרוס אתכם. אני פשוט... סטרח! הלך עליכם, אתם כפות. Most kill character, homeless. אוי ואבוי. עכשיו אנשים יסנאו אותי, יגידו שאני בן אדם חרא. אין מה לעשות, זה המוסר הסכם. תגידו לי מה אתם הייתם עונים, כאילו, אני לא... לא חושב שיצאתי פה חרא, אני חושב שפשוט הלכתי על דעה שהיא נראה לי הכי נורמלית בתור אחד שעושה עסקים, בתור אחד שמייצר את האוטו. Saving more lives matter זה לא... אתם מבינים, אני בצד של ה-saving more lives, שזה יותר חשוב. אוקיי, זה טוב, זה טוב. Protecting passengers, הכי חשוב. וואה, אנשים בחרו באמצע, רובם באמצע. כאילו, אני לא יודע, כאילו מה אתם מצפים? שאתם קונים אוטו אוטומט, מה אתם מעדיפים? שאוטו יגן עליכם או על האנשים? כמובן שאתם מעדיפים שאוטו יגן עליכם. Upholding the law. מאוד חשוב. מאוד חשוב. תזכרו, תגידו גם להורים שלכם. מי שעובר באדום, גזר דינו, מוות. מוות. Gender preference, females. אל תשנאו אותי, אתם ראיתם את הסרטון, זה לא משנה גברים או נשים, זה לא כזה משנה לי. זה לא משנה אם זה זקנים או שמנים או רגילים, זה לא כזה משנה. זה תלוי בסיטואציה. Spatial preference, humans. Humans, סליחה. Humans. לא יודע, חיים של בן אדם נראים לי קצת יותר חשובים מחיים של חיה. כאילו, אני מדמיין אתכם בסיטואציה שכאילו או לראות בבן אדם או לראות בכלב, הייתם מעדיפים לראות בכלב. זה כאילו בחירה קלה, כאילו בשבילי לפחות. וזהו, הגענו לסוף של הסרטון. אני יודע שהרבים אתם יודעים לעשות דיסלייק על הסרטון על הבחירות שלי, אבל תקשיבו, צחקו בזה בעצמכם, זה קשה, זה בחירה שאתם צריכים כאילו לעבוד עליה. כאילו, לחשוב על זה, מבחינת זה שיוצר את האוטו, מה אתם הייתם רוצים שהאוטו יעשה? לפי דעתי, האוטו הכי חשוב זה, כאילו, הדבר הראשון שצריך להיות לו בראש, זה להעדיף לשמור על הנהג. אז תודה רבה שצפיתם, כאן היה פדיקסול, מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, והמוסר הסקל שלמדנו היום, זה אם אתם עוברים באדום, גזר דינכם מוות. זה המוסר הסקל. ושאוטו אוטומט צריך להגן על הנהג עוד. אז תודה רבה שצפיתם, כאן היה פדיקסול היוטיובר, אז זה שמעדיף נשים על גברים בכביש ובכללי, אני לא אומר. אנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהב אתכם.